אהלן זאי, מה שלומך? מעניינים. בסדר. הכל מעולה, תגיד פה אתה עובד? כן. יפה מאוד, בוא תראה לי מה הולך כאן. בוא נראה. זאת הסוכנות, רכבים חדשים, כל הסוגים כמעט. איך המחירים? מאוד סבירים. מאוד סבירים. אני רואה פה 700,000. יש גם מימון, נוח. בעצם היום אני עובד בחברת מרצדס לרכבים, ואני קשור יותר לעניין של המוסך, תביעות אחריות לרכבים החדשים, נוהלים, כל הדברים האלה. המאמן מבסוט עליך? בעל הבית מבסוט מאוד. איך גילו אותך רק בגיל 26? מלך השערים של חיפה בכל הזמנים. איך קרה כזה דבר? איפה היית עד אז? הייתי בתקופה של התקדמות. אני שיחקתי בכל הליגות כמעט, מליגה ד' עד ליגת העל. גיל 26 זה גיל שהשחקן יכול... בשיא הקריירה. בשיא הקריירה. גם לקראת הסוף, אתה יודע. לא, לפי דעתי לא. אצלך לא, אצלך סוף זה גיל 47. ולכן לפי דעתי אני לא הפסדתי כלום. מה הבעיה עכשיו של מכבי חיפה? הביאו 6 חלוצים. מה לא עובד שם בהתקפה? תראה, זה ברור מאליו שהליגה שלנו השנה היא ליגה חלשה מאוד. אל תדבר על מכבי חיפה, דבר על מכבי תל אביב שיש לה תקציב של 80 מיליון שקל. ואני מעריך את קריית שמונה ומגיע לקחת אליפות כי הקבוצה הכי יציבה. ויתר הקבוצות, תראה, הליגה שלנו על הפנים, השחקנים על הפנים. ואני מתפלא למה הנבחרת שלנו לא מגיעה רחוק. יכול להריח מבפנים איך מרגיש אוטו של מיליון שקל? כן, בטח. כן. צופר לא עובד, מה? מיליון שקל הזה, צופר לא עובד? לא יכולתם להתקין צופר, זי. כמה זמן לוקח לפרק כזה אוטו? לפרק? כן, חלקים. אתה חושב שבגללך, לסכנין, אין הרבה אוהדים מהמגזר? כל האוהדים של המגזר נהיו אוהדים של מכבי חיפה? האנשים היה חסר להם משהו בעצם. במגזר הערבי בשנות ה-80, והם נדבקו למכבי חיפה בכללי. אתה השתתפת במשחק המפורסם 10-0 למכבי חיפה מול מכבי תל אביב, וכבשת רביעייה, נכון? אז אני רוצה לשאול אותך, אם כבר השתתפת במשחק מכור, אז למה לא ניצחתם 20-0, 30-0? משחק מכור? אז היה משחק בעצם גמור, משחק שבשביל להעביר... איך אומרים? שמכבי חיפה תגור כמה שיותר נקודות. תוך 20 דקות היה 3-0 כבר. החמצת גם? כאילו חוץ מהרביעה שהפקעת? לא, אני בישלתי עוד 4. בישלת עוד 4? כן. אז אתה דפקת באמת את מכבי. כן. עם כל הכבוד למכוניות היקרות שאתה מנסה להשוויץ לי פה, אני רוצה לראות גריז, אני רוצה לראות עבודה אמיתית, עבודה שחורה, עבודת כפיים. בוא נראה לך מה עושים במוסך. יאללה. אתה מבין קצת במכונאות? כן, כן, אני מבין הרבה. מה זה? זה תושבת בולים. מה זה? זה מזגן. מה זה? זה מעבר מנוע. מה זה? זה החגורה. אני לא חושב שהכינוי שלך צריך להיות רמבו, זה צריך להיות מגייבר. הכינוי הוא בא בשנת 83. אז התקופה של רמבו שנלחם נגד הרוסים באפגניסטן. תגיד, היית עומד מול המראה, שם סרט אדום ואומר, אני רמבו? לא, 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 לא הייתי שם אותו. ככה אני הייתי עושה. נתנו לי את הכינוי רמבו בגלל הכוח, ההתמדה, הרצון. אתה התחלת ביונדאי, אחרי זה עברת למיצובישי, היום אתה במרצדס, יש לאן לשאוף, אתה בטופ, מרצדס זה המכבי חיפה. מגיל 19 רציתי להיות מחסנאי, לעבוד ברכב וזה הצליח. אתה יודע לבנות רכב? לא, לבנות לא. לפרק? לפרק אני יכול, אבל לא יודע להחזיר. אתה שם את הראוטר הזה על הזה. הוא יודע הכל. על הרכב הוא יודע הכל, איזה תקלות יש לו. אז לא צריך פה אנשים, הכל עם המחשב כבר. צריך אנשים, כי יש אנשים שבוטים, יש אנשים שמפרקים, יש הכל. פייסבוק? בטח יש. כן? בטח. אז ככה אתה מתקן את המרצדסים עם פייסבוק? לא עם פייסבוק. איפה אתה מפייסבוק? איך זה עוזר לך שבתור זי ארמלי לעבוד פה אנשים מזהים אותך? זה נותן אמונה ללקוח. שהוא רואה אותי בעצם. זה הארמלי, זה נכס, זה שוכב. בכמה קנית את הכרטיס שלו? זה לא כרטיס, הוא... כולו, קניתי את כולו. אז בעצם אתה הכרת את זי עוד לפני שהוא היה כדורגלן? כן, היה חוטף סטירה עם פילטר. אתה חושב שאתה יכול לשחק היום בליגת העל? לא, לא, לא. לא? למה? אתה אמרת הרמה היום לא טובה. אני מדבר על ותיקים, אני מדבר על ותיקים. אני חושב שאתה יכול לשחק. מכבי חיפה היום ישימו אותך בשפיט 10 דקות אחרונות במשחק. באמת אני לא בסדר. 5 דקות. 5 דקות אני יכול. לא יכול, וגם תקבוש לדעתי. תקבוש בטוח. זי, היה לי באמת לכבוד גדול לראיין אותך. אתה ללא ספק בטופ של הרשימה של האנשים שראיינתי עד עכשיו. תגיד, איך אני מגיע לתל אביב? יוצא מכאן מבינה. אוקיי. עוד פעם מבינה. זה לא נשמע מסובך בכלל. תודה, זי. תמיד ימינה.
ימינה, ימינה, שמאלה, ימינה. או, מזוזה.